חולינג דף קופטס, אנחנו חוזרים ממש באמצע הסוגיה של טיפת חלב, אתמול דיברנו על רבי ורבי יהודו, אם אתם רוצים לראות את זה אתם יכולים לחזור אחרונית לווידאו הקודמת, ועכשיו אנחנו מדברים על, בוא נגיד, סיר של צ'ולד, ולמעלה יש חתיכת בשר שנגע בטיפת חלב. אומרים חכמים שהטיפת חלב צריך להיות לפחות אחת משישים כנגד כל הסיר. אומר רבי, אני אוהב את חכמים במקרה ש... הוא ערבב את הסיר. אם הוא ערבב את הסיר מיד בהתחלה, אז עכשיו אנחנו מתמודדים עם כל הסיר נגד הטיפת חלב, ולא רק החתיכת בשר נגד החלב. אבל חכמים בעצמם חולקים והם אומרים לא, אתה לא צריך לערבב את הסיר מיד בהתחלה, אתה יכול לערבב את הסיר בסוף, ולהוציא את האיסור בשר בחלב מהחתיכת בשר הזה. איך? כי חכמים סוברים שאפשר לסחוט מותר, זאת אומרת אפשר לסחוט ולבשל את האיסור מבתוך הבשר ולהוציא את האיסור. נכון שלרגע זה היה אסור? אפשר להוציא את האיסור, זה לא נהיה נבילה. שואלת הגמרא, אולי המחלוקת בין רבי יהודה וחכמים, זה המחלוקת הישנה שלהם, האם מין במינו בטל או לא בטל. זאת אומרת, בכל השעה רבי יהודה אומר מין במינו לא בטל. זאת אומרת, אם לוקחים חתיכת בשר שהיא נבילה, ומערבבים אותה עם עוד אלף חתיכות בשר שהם כשרים, הכל נהיה טרף נבילה. מכיוון ששניהם בשר, בשר ובשר לא מתבטל. וחרום אומרים שזה כן מתבטל. אז אולי זה המחלוקת כאן. חתיכת בשר אחד נהיה בשר בחלב, כי נגע בו טיפת את החלב. לוקחים את החתיכת בשר הזה, ומרבבים אותה בצ'ול עם כל הבשר, כל החתיכות האחרים, אז הכל נהיה טרף, הכל נהיה בשר בחלב, לפי רבי יהודה. ולפי חרום, הצ'ול מבטל את החתיכה הקטנה. אומרת הגמרא שזה לא ייתכן. מכיוון שיוצא, שרבי לא סובר כמו חכמים בשום דבר. על החתיכה הראשונה, ח... חכמים סוברים שהיא גם אסורה. למה? מכיוון שאנחנו חוששים שהוא לא ערבב יפה. ורבי סובר שהחתיכה הראשונה מותרת. על שאר החתיכות חכמים סוברים שהם מותרים, ורבי סובר שהם אסורים. אז הוא לא סובר כמו חכמים בכלום. אז איך ייתכן לומר שרבי אמר שהוא סובר כמו חכמים בזה וכמו רבי יהודה בזה? הוא לא סובר כמו חכמים בכלום? אלא מה? צריכים להגיד שהוא סובר ש... שהמחלוקת כאן אם אפשר לסוחתו מותר או אסור. וכאן חכום יגידו שהסברה בחתיכה הזאת, שהוא ערבב בהתחלה, כאן הוא, מה שהוא עשה זה, הוא לקח את החתיכה הראשונה והוא התיר אותה על ידי הריבוב, הוא הוציא ממנה את האיסור מכיוון שאפשר לסוחתו מותר. בזה סיימנו את הסוגיה של טיפת חלב. אנחנו עכשיו עוברים לסוגיה של כחל. הכחל שבהמה אומרת המשנה, אם היא מלאה חלב, פשוט קוראים אותה להוציא את החלב לפני הבישול. בדיעבד, אם הוא בישל את הכחל בלי לקרוע, אז הוא פטור. למה? כי החלב בתוך הכחל לא נחשבת חלב. מדוהי רייסף. אז יש לשון אחת ברב שאומר, שבדיעבד אם הוא בישל, מותר לאכול. יש לשון אחר שאומר, בדיעבד אם הוא בישל, אסור. עכשיו, הלשון שאנחנו אומרים, שאם הוא בישל מותר לאכול, אומר רש"י, אם הוא צלה את זה, לא אם הוא בישל. אומרת לגמרא, אולי נביא ראיה במשנה שלנו שכתוב, הוא לא עובר. זאת אומרת, בדיעבד הוא לא יכול לאכול. הוא פשוט לא עובר, אבל הוא... שהוא לא יאכל? אומרת לגמרא, לא. זה כנגד החלק השני במשנה. במשנה כתוב גם ההלכה, שאם יש לב מלא דם, צריך לקרוע את הלב ולהוציא את הדם. ושם בדיעבד, אם הוא אוכל זה אסור, אז לכן גם השתמשו כאן בלשון שבדיעבד. ואת יוספתי כתוב, שרק לב, אחרי שהוא בישל, יכול לקרוע את הלב עוד פעם, אחרי הבישול, ולהוציא את הדם אחרי הבישול. אבל זה לא, לא כתוב שום דבר על כחל, שאחרי הבישול אפשר לעשות איזה דבר. זאת אומרת שלא צריך, בדיעבד, מותר לאכול את זה כך. לא? אומרת הגמרא. אולי הפוך. אולי לב אפשר לתקן, וכחל אי אפשר לתקן אחרי בישול. אבל יש ראייה מהברייסל אלישני כמה של רב, שמותר לאכול. כתוב, הלכה מאוד מעניינת. יש נפקמינה בין חלב שנמצא בתוך כחל שבהמה, לבין חלב שנמצא בכיבה של עגל. בכיבה של עגל, החלב אסורה. למה? למה אסור לשתות את החלב של עגל? מכיוון שזה נהיה כבר חלב, זה יצא לאוויר העולם, זה הלך מהאימא לעגל. ברגע הזה שזה הלך מהאימא לעגל, זה נהיה חלב אמיתי, וחלב אמיתי אף פעם לא, אי לא, לא, אפשר להתיר אותה בשר בחלב. אבל החלב שבתוך החל, הכחל, היא אף פעם לא נהייתה חלב אמיתי, ולכן מותר לשתות אותה. ויש מכאן ראייה שאפשר לשתות אותה בדיאבד, אפשר כן לשתות אותה. לכתחילה, כשמבשלים כחל צריכים לקרוע אותה שסי וערב, או שסי וערב, וצריכים לתפוס, לתוך אותו בכותל. זאת אומרת, להכניס לו מכות עד שיוצא ממנה כל החלב. אבל אם צולעים אותה, לא צריכים להכניס לה מכות בקיר, אלא קרע אחד מספיק. עכשיו הגמרא המפורסמת שאשת רב נחמן ילתא שאלה אותו, הרי כל האיסורים בתורה יש נגדם דברים שמותרים. אם בן אדם רוצה לטום מה זה דם, הוא יכול לאכול כבד. אם הוא רוצה לראות נידו, אז הוא יש את ההתר של דם בסולים בליל החתונה. יש גם את ימי התואר אחרי לידה. אם אחד רוצה לטום חלב בהמה, הוא יכול לטום את החלב של חיה, של צבי. הוא רוצה לטום חזיר, הוא יכול לטום את השיבוטה. דג שיבוטה, יש איזה, המוח של השיבוטה, אותו טעם של חזיר. עוף שקוראים לזה גירוטה, באנגלית זה סוואמפן, הוא יכול לטעום את הלשון של הדג. אשת איש, יש את הגרושה בחיי בעליה. אשת תח, יש יבמה. כותית, זאת אומרת גויה, יש יפת תוהר. אבל אני רוצה לטעום בשר ובחלב, איפה? אמר רב נחמן לטבח שלו, לך תבשל לה, תצלה לה, כחל עם חלב, וזה בשר בחלב, ומכיוון שזה צלי, לא צריכים לקרוע. מה שכתוב באברייסר, שאם הוא בישל כחל, אז הוא יכול לאכול. זאת אומרת, לא עושים את זה לכתחילה. אז למה רב נחמן אמר לטבח שלו ללכת לבשל לכתחילה? אז אומרת הגמרא, שזה אגב הסייפה. בסייפה מדובר על הקיבה, שלא עושים את זה לכתחילה, זה בדיעבד אסור, אז גם הכחל, גם ה... גם הכחל, משתמשו בלשון של בדיעבד. שיהיה לכם שבת שלום ומבורך ויום טוב.